בהשתתפות עשרות צמדים מהארץ ומחול. כתבנו יובל אברמוביץ' היה בחזרות וניסה למצוא לעצמו בת זוג מתאימה. בואו נראה. כולם מחפשים אהבה, וכולם יודעים שאהבה מוצאים ברחבת הריקודים. מה לא עשיתי? מה לא ניסיתי? טרנס, רקדתי. ניסיתי גם אורה. אבל נכשלתי. בלט קלאסי. ואפילו דיסקו. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. אין עתיד. העתיד מסתבר בעבר. אז לקחתי עצה מסבא וסבתא ואמא ואבא, והלכתי לסלון. מאוד יפות, מירית. כן. אז כמה את, מירית? 17. 17? אני בן 25, יש לכם זה בעיה? תגידי, כמה שנים את כבר רוקדת? 8 שנים, מגיל 9. מגיל 9? איזו... התחרות הראשונה שלך? אני אלופת ישראל כבר 8 שנים. וואו. תרקוד, היא אמרה לי, תרקוד, אה? הברושים לא ידעו אם לבכות או לצחוק. תרקוד כל עוד אתה יכול. אני לא בנוי לשיעור מחול. בוא ספר לנו על הפסטיבל הזה, מה צפוי להיות? בעצם זה פסטיבל שנהיה כבר מסורתי, כי זה כבר פעם השישית שעיריית אשדוד היה מארגן את הפסטיבל הזאת יחד איתנו. רגדי, רגדי, ידך ניפי. את בתוך הקצב, את בתוך הקצב. כולם רוקדים עכשיו. זה מה שבטוח, כולם רוקדים עכשיו. כולם מצפים לתחרות הזאת כאירוע מאוד גדול וחשוב, לא רק בארץ, אפילו הייתי אומר, כי זו תחרות בדירוג העולמי, World Ranking Point Competition, וזו תחרות רשמית של התאחדות הבינלאומית. שלום. קוראים לך? אילנה. הלאה, אני יובל. אפשר למכות? כן, אתה. יש לך אוטו? להורים שלי. יופי, כי אני גר בתל אביב, ואני לא אוכל תמיד להגיע לאשדוד, כי לי אין אוטו גם. אז תוכלי להגיד להם שהקפיצו אותך או משהו כזה. כן, באמת? כן. תודה. יש כאן זוגות, יצאו מכאן זוגות. לא משהו רציני, אבל פה ושם יש כמה. כן, אני מחפש בשלב הראשון פה ושם, לא חתונה. אני צעיר. נכנסיים עם משי, אחת ריקודים בולי בולי ועדי אורות, כי כשאני מתמורע רוקד לכל הבמות. יובל אברמוביץ' הרקדן אוטומטי, ואנחנו לפינת הקולנוע.